טוב חברים, הגענו לפה שוב לאזור חיוג תפוס. אנחנו אוהבים את עם ישראל, עוזרים לחיילים כבר שנה שלישית, מנסים לפנק את כל עם ישראל כמה שיותר. היום באנו עם פלאפלים. תודה רבה לכל התורמים, לכל העוסקים במערכה הזאת. תודה רבה להשם שזיכר אותנו לעשות דברים טובים למען עם ישראל, וכמה שיותר דברים טובים, ובעזרת השם ננצח את הכל וכולם נהיה חזקים מאוד מאוד. ותודה רבה ל-0404 ולעוזרים לחיילים. ושיהיה לנו ערב טוב ושמח ובשורות טובות לכל עם ישראל. תודה רבה.